תלמוד עשר ספירות, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים תפרש צדי וב, תפרש צדי זין, בהסתכלות פנימית בחלק ח'. אנחנו נמצאים באות י' ג', בשיעור הקודם למדנו על ההתחלקות של כל שורש לשורש דשורש ושורש, או אפשר לומר לבחינת כתר דקתר וכתר. ראינו את זה בעתיק, שעתיק התחלק לבחינת חלק שהוא לא שורש לערך אנפין וחלק שהוא שורש לערך אנפין. אותו חלק שהוא לא שורש לערך אנפין הוא נקרא שורש דשורש, הוא נעתק להשגה לגמרי. ואותו חלק תחתון שלו, החצי התחתון, הוא דווקא זה שניתן לערך אנפין. אותו דבר היחס בין עתיק לערך אנפין, שעתיק נעתק מהשגה לתחתונים ורק ערך אנפין ממנו יוצאת החוכמה לתחתונים, אבל מהחלק העליון תמיד ניתן חסדים. אותו דבר ראינו בדלת בחינות דור ישר, שכתר התפשט לבחינת חוכמה, וכאשר בא הבינה אז ינקה מהחסדים של אותו צד של כתר שלא נתן לחוכמה. תאנו החלק העליון של כתר. אותו חלק של אותה חלוקה אנחנו רואים גם באבא ואמא. אבא ואמא התחלקו לחלק העליון שהוא צד אמונה, צד חסדים מחוסים, וצד תחתון שהוא מדרגת החוכמה, שהוא יסוד. אותו דבר היינו בזון, זון הגדולים וזון הקטנים. זון הגדולים חסדים מחוסים, זון הקטנים חסדים מגולים. הסדר הזה נובע מבית צדדים שיש בנברא, צד נברא וצד בורא. צד הנברא הוא צד התפיסה של הנברא מלמטה, שהעליון הבלתי מושג הוא בחסדים ובבחינת אמונה, שהוא לא ניתן להתפס על ידי צד המדע, שחוכמה באה לבחינת הרצון לקבל, והוא באה לבחינת צד המדע. ולכן מה שניתן לנו בכל מקום, בכל מדרגה באשר היא, שני צדדים. וזה גם בית אמונות, צד הבחינה העליונה שהיא צד אמונה, וצד יותר תחתון שהוא צד מדע. זה גם נקרא תפיסת הבורא ותפיסת הנברא. תפיסת הנברא היא דרך הרצון לקבל, אבל תפיסת הבורא היא תמיד תפיסה אמונית. לכן העתיק נקרא עתיק בהיותו נעתק מהשגה, ועריכן בין שהוא בחינת החוכמה, הוא זה שבריח התיכון שמנהל את צד המדע שבחוכמה. המדע זה בקודם ונמשך, אבל עתיק הוא תמיד בא בבקיעה, הוא לא בדרך של קודם ונמשך. ובכל מקום צריך לראות שהיסוד העליון הוא עתיק, דיינו צד האמונה, ועל הבסיס שלו יש את כל צד החוכמה שבא מתחתיו. אנחנו נמצאים אתה באות י' ג', והנך רואה איך דבר התחלקות ה' פרצופי הצילות ל-י' ב' פרצופים נמשך בעשר ספירות דור ישר, דהיינו מג' לספירות כתר, בינה וזעיר אנפין. כי מכוח בית הבחינות שבכתר דור ישר, שראינו שבית הבחינות שבכתר, שזה נתינת חוכמה לחוכמה וחסדים לבינה, יצאו דלת פרצופי האצילות עתיק ונוקווה, עריך ונוקווה, כבר הרבה את הבחינות שבבינה דור ישר. יצאו דלת הפרצופים אבא ואמא, אילאין וישות, ישראל סבא ותבונה. כי הרבה את הבחינות שבזירן בן דור ישר, יצאו דלת הפרצופים, זון הגדולים וזון הקטנים. יוצא שיש שלוש בחינות שמתחלקות. הכתר בשורש, הבינה והזירן. גם מתבהר היטב עניין הבירורים אשר כל המובחר נתקן תחילה. כאשר באו לתקן את עולם הצילות, מעולם הנקודים, דהיינו עולם הנקודים, היה צריך
להתקן אחרי השבירה. אי אפשר להשתמש בו. היות וקבלת האור שם הייתה על מנת לקבל. והכלים נשברו, והראשים התבטלו. והראשים אפילו שלא התבטלו, התמעטו. על כן היה צורך בתיקון. איך מתקנים? כל המובחר נתקן תחילה. כי כל ספירה שרחוקה יותר ממלכות שבחינה ד' היא מובחרת יותר. מה זה מובחרת יותר? רוצה לומר, זכה יותר. במה היא מובחרת יותר? אם היא זכה יותר, היא יכולה לקבל הערה גדולה יותר. אף שההשתוקקות שלה היא לכאורה קטנה יותר, היא יכולה להשתמש בהשתוקקות גדולה יותר, כי היא יכולה לקבל אור גדול יותר. למה היא יכולה לקבל אור גדול יותר? כי לקבלת האור צריך השוואת צורה בין האור לבין הכלי המקבל. וככל שהכלי יותר זך, יש לו השוואת צורה יותר גדולה עם האור, לכן הוא יכול לקבל אור יותר גדול. בשונה מהשתוקקות, מהמשכת האור, שככל שהכלי יותר גס, הוא מושך אור יותר גדול. אבל אז יש סכנה שהוא לא יכול לקבל אותו. לכן הוא מותר לו למשוך, דווקא מי שזך ויכול לקבל אור גדול, מותר לו למשוך אור גדול. אבל מי שגס, אפילו שהוא מאוד רוצה למשוך אור גדול, אסור לו, כי זה יזיק לו האור הזה. ומלבד זה נברר מתחילה, בחינות הכלים העומדים להלבשת החסדים לצורך עצמם. כי עליהם לא הייתה שבירה, לא היה צמצום. ועל כן בשעה שנברו הכלים דקטר, נברר תחילה הבחינה העליונה שבהם, שמהם נתקנו עתיק ונוקפה. שבחינת חסדים. ואחר כך נברו הכלים השייכים אל הבחינה השנייה שבהם, שמהם נתקנו ערכן פי ונוקפה. כי הכלים דחסדים לא נפגמו בעת שבירת הכלים. בכל זאת, היה בהם קצת גם במה שנתחברו בהערת חוכמה כדי להשפיע על התחתות שלהם. אבל במה ששייך לעצמם, שקבלת החסדים לא נפגמו כלום. משום שאין פגם, הקבלה נוהג באור החסדים. מאחר שלא היה צמצום, אלא רק על אור החוכמה. וכיוון שעל כל פנים במה שנוגע לעצמם, היו נקיים מכל פגם, הגלגלת ועיניים, או הבחינת כלים דחסדים. במקרה שלנו זה הגלגלת ועיניים דקטר, וגלגלת ועיניים דאבא ואימא, וחסד דאימא, והזין כתרים. הם היו כלים דחסדים. לכן נמצא שהתיקון שלהם הוא קל. על כן הם נתקנו מתחילה, ועתיק לקח אותם לתיקון. וכיוון שנתקנו, כבר היה להם סיפוק לתקן גם כן את הבחינה התחתונה שבהם. ולכן אחר שנברר עתיק, היה יכול לברר בכוחו ובתכונתו גם לערכת. זאת אומרת, שערכת בין, בא לידי תיקון רק לאחר שנתקנו נתקן העליון, שהתחתון לא יכול להתקן לפני שנתקן העליון ונשלם. אפשר לומר, הוא לא כותב פה, אבל לא די שהוא יוולד בקטנות, אלא הוא חייב לקבל גם גדלות, במקרה הזה פנים באחור, ואז להוליד את התחתון, אז להתקין את התחתון. ועל דרך זה, אחר שנתקנו אבא ואמא הילאים, שאלה תיקונם קל. למה תיקונם קל? של אבא ואמא הילאים. להיותם מבחינת חסדים. ועל חסדים, כאמור, לא היה צמצום. על חסדים אין שבירה. לכן היה סיפוק בידם לתקן גם מבחינתם התחתונה, אחרי שנתקע על חסדים. שיהיה יסוד. ועל דרך זה זון הגדולים, לזון הקטנים, באופן שכל הבחינות התחתונות, שהן מבחינת הערת חוכמה ותיקונן קשה, הן נתקנו על ידי בחינות העליונות שלהם. שהן מבחינות חסדים שתיקונם כאן. וזה התורף של מה שרצה להגיע, זה הכלל. הרי ראינו שלוש זוגות של חסדים וחוכמה. עתיק ורחפין, אבבים העילאין ויסוד, זון הגדולים וזון הקטנים. אומר הרי תיקונם של בחינות החוכמה, דיינו כל החצאים התחתונים של הזוגות הללו הוא קשה. דיינו רחפין,
יסוד בזוג הקטנים, תיקונם קשה. אומר, כל הבחינות התחתונות נתקנו על ידי בחינות העליונות. מי היו הבחינות העליונות? אז זה הסדר. הסדר הוא שמתחלקים לשניים, אז עתיק ואבא ואמא וזון הגדולים יותקנו קודם, ובזכות זה שהם נתקנו הבחינות העליונות, שהם בחינות חסדים, אז הם יעזרו לתקן את הבחינות היותר קשות לתיקון שהן בחינות החוכמה. לכן סדר התיקון הוא תמיד יהיה קודם של יראה ואחר כך של אהבה. לכן הבחינת החסדים זה בחינת יראה. האם זה כל כך קל לתקן יראה לפני אהבה? האמת שזה גם יראה זה קשה, זה ביטול הגאווה. אבל התוצאה של ביטול הגאווה היא אמונה. מי שלא מבטל את גאוותו הוא אדם לא מאמין. אדם חייב לבטל את גאוותו כדי שיהיה אדם מאמין. ואחרי בחינת האמונה אפשר לקנות את האהבה. האמונה מסייעת לקניית האהבה. ולהגשו. כיוון שכל גר חשובות הרבה באין ערך הלווק שלהם. אם כך, איך אפשר שכל גר יהיו חסדים? וכל זאת יהיו מבחינת הערת חוכמה. מה יותר חשוב? חסדים או חוכמה? הרי חסדים זה אור של מטרת הבריאה. חוכמה זה אור של מטרת הבריאה. הוא ודאי הרבה יותר גרובה מאור חסדים שאור של תיקון הבריאה. אז מה התשובה? בעניין תיקון, ודאי שחסדים חשובים יותר בחוכמה. אבל בעניין גמר תיקון, מטרת הבריאה, ודאי שחוכמה יותר חשוב בחסדים. אבל כרגע אנחנו עוסקים בהתקנת העולמות. לא עוסקים בקבלת האור. בקבלת האור ודאי שחוכמה יותר חשוב. אבל פה מדובר בכלים. לא באורות. אם אני מדברים בקבלת האורות, ודאי שאור חוכמה יותר גדול מאור חסדים. אבל בתיקון, קודם צריך לתקן חסדים, ואחר כך חוכמה. אז בתיקון, ביטול הגאווה יותר חשוב בהתחלה, מאשר תיקון האהבה. לכן אמר אין להקשות. אמנם, אמת הוא שזה עניין דק מן הדק, ואין לנו די מילים לפרש זה. ומכל מקום, אם תעיין היטב במה שביארנו בעניין בית הבחינות שבכתר לאל, עוד זין. ובדברי הרב לאל בדף קוף קפה עוד וב זין, תוכל להרגיש ולהבין את הדבר. שימו לב, תראה איזה יופי הוא כותב, להרגיש ולהבין את הדבר. לא להתפס רק לרגש. אבל מי שככה יש לו שכל דק, יכול גם להרגיש את הידיעה הזאת. ואין לנו די מילים. כי אמת היא שכל בחינה תחתונה לגבי הבחינה העליונה ממנה חשבת כגרגיר חול כלפי עולם מלא. ואין זה מציאות כלל שתהיה משהו בבחינה התחתונה שלא תקבל את זה. מן הבחינה של לבעלה ממנה. ונודע לך הכלל שאין נותן מה שאין בו. אם ככה יהיה לתחתון חוכמה, אם זה לא בא דרך העליון. אומנם ההפרש הזה נובע בעיקר. מבחינת הופכיות שיש בין ראש לגוף, דיין מבין האור חוזר, שממטה למעלה שום מבחינת ניצוץ בורא, ובין האור חוזר שממעלה למטה שום מבחינת ניצוץ נברא. שזה כולו הוא בהתנגדות להתלבשות מי זה זהו, זה כולו מי זה זה, מבחינת ראש. כולו בהתנגדות להתלבשות, וזה צד הגוף, ניצוץ נברא, כולו בהתלבשות מלאה. והיא הסיבה של הראש עצמו, שהוא מבחינת את הספירות שמטה למעלה, היה לבית פרצופים, עתיק ועריך כנן. והעתיק שהוא העליון, בתוך שרחוק מהתלבשות, כי הוא החלק העליון של הראש, שפורשו חוכמה נעשה מחמת זה שורש רק לאור החסדים. אז אל תיקור רחוק בהתלבשות. בהתלבשות של אור חוכמה. כי איפה מתלבש אור חוכמה? בגוף, בלב, בהרגשה, באהבה, בשמחה הפנימית של האדם. ולכן הכתר, או עתיק במקרה שלנו, שאלה דוגמה, הוא רחוק מזה יותר. אם נסתכל על הציור.
נראה פה שעתיק הוא ניצוץ בורא, הוא התנגדות לקבלה, התנגדות להלבשה. ואילו ערך אנפין, יש בו ניצוץ נברא. הוא דווקא הלבשה בכוח. למה הוא הלבשה בכוח? כי הגוף הוא הלבשה בפועל. וכל הראש הוא התנגדות להלבשה. אז היות וערך אנפין הוא קרוב יותר לגוף, אז בו אנחנו רואים את בחינת החוכמה, ועתיק הוא בחינת חסדים, שחסדים זה רחוק מהתלבשות. שאין התלבשות, הוא אומר, נוהג בו, כלומר שאין הרוב מתאבא כלום מחמת התלבשות. התלבשותו בכלים ממעלה למטה. מטעם הנעל שעל אור החסדים לא היה צמצום מעולם. וכך יצא שרק יריך אנפין, שהוא בחינת זעיר אנפין דה עתיק, שאם היינו מחלקים את עתיק בריך אנפין, היינו אומרים שעתיק הוא בחינת גלגלת ועיניים, והחפ, הם בחינת אוזון או גוף, הם בחינת, או בחינת ערך אנפין, מצד הראש. אז הוא שנעשה, אותו זעיר אנפין דעתי, שזה ערך אנפין, שורש להתלבשות, דהיינו לאור חוכמה. ומטעם זה נפעל התחלקות זו בכל הפרצופים, דאצילות כנ"ל, כי אם זה קרה בשורש, זה קורה גם בפרצופים התחתונים. אם כך, מה למדנו באות הזאת ביוד ג'? הוא המשיך להסביר לנו עוד נקודה במהות החלוקה, ואמר, לנו ידיעה נוספת שההתקנה של מדרגת החוכמה היא קשה, ולכן היה צריך להקדים תיקון של מדרגת החסדים למדרגת החוכמה, וזה מסייע למדרגת החוכמה. נקודה אחת. נקודה שנייה, שרצה להסביר זה, את הרעיון שבחינה ראשונה נתקנת לפני, והסביר לנו שהיא רחוקה מהתלבשות בגוף. ולכן, היא בחינת חסדים. והבחינה התחתונה, היא זו שאחראית להתקנה בגוף. והיות בעיקר הם מקבלי המוחין, שזה הגוף. לכן, הבחינה התחתונה הקרובה לגוף, היא זו שצריכה להיות אחראית לכך. עוד אמרנו, שיש פה עניין של היפוך. זה אמרנו בעל פה בשיעור הקודם. בין ראש לגוף יש עניין של היפוך. שהימין משפיע על השמאל והשמאל משפיע על הימין. עוד יוד דלת. זה קורה ככה שהבחינה של החסדים היא פחות קשה, והרי לכאורה זה הפוך במטרת הבריאה. זאת אומרת, אם משהו יותר קרוב למטרה של הבריאה, היה אמור להיות יותר קל, כי זה קרוב למטרה. קרוב למטרה, הכוונה היא שהשגת המטרה, אם משיגים את המדרגה הזאת, אז משיגים את המטרה. מה עושה את הדבר קשה? הקליפות לא רוצות, לא מאפשרות לנו לעשות את העבודה. אז כאשר אנחנו קרובים למטרה ורוצים להשיג את המטרה, אז זה מפריעות. אבל אם אנחנו עושים דבר שהוא רחוק מהמטרה, הקליפות פחות מפריעות. זה לא שהן לא מפריעות על מבחינת חסדים, הן מפריעות, כי החסדים שלנו לאחר החטא או לאחר השבירה, התערבו גם בחוכמה. ולכן אדם יכול לרצות לקבל חסדים בשביל עצמו. אז גם זה מעורב היום, אחרי חטא אדם הראשון. אבל לפני כן החסדים היו נקיים. אז בעניין הקליפות, אנחנו רואים שיותר קשה כשבן אדם בא לאהוב, ולכן על בחינת האהבה יש הרבה קליפות. גם על הגאווה, אבל על האהבה יש יותר. כאשר אדם בא לפעול עם ההכרה העליונה מחוץ לו, אפשר לומר, בלי הסובייקט שלו, לא בצורה אובייקטיבית, ועוזב את עצמו, אז התפיסה שלו היא תפיסה של חסדים. מה זה חסדים? זה לא נוגע לרצון לקבל שלו. ואז זה יותר קל. ולכן אמרנו שכך, צריך ללמוד באמת. לא כמו אותם אנשים שרוצים ללמוד הכל מהלב, מישירות מה אני מרגיש. אם בן אדם לומד ככה, אז הוא לומד בצורה לא נכונה, כי שם יש קליפות קשות מאוד שמעוותות לו את האמת. לכן בשכל הנקי, לא בתודעה שכבר קשורה לרגיש, בשכל הנקי עד כמה שאפשר, כי אחרי אנחנו הרי גם השכל שלנו נהיה נטיית לב. אז צריך לחשוב, או ההכרה הנקייה, היא צריכה לחשוב מחוץ לרצון לקבל. וזה החסדים, וזה צריך להתקין קודם. ואחרי שמתקינים את האמת הזאת, שאותה אנחנו רואים מחוץ לעצמנו, עד אפשר לסדר את התודה על פי אותה אמת. ואז זה מסייע לסדר את אותה תודה. לכן צריכים ללמוד את האמת בשכל, בהכרה מחוץ לעצמנו. אחר כך לראות איך להשליך את זה גם לעשות עבודה עצמית.
ועוד עוד י' ד' עברנו למות הפרש צד דיזיין. עוד צריך שתדע, כי אף על פי שיש כאן באי פרצופי הצילות כל נרן חי, כל הקומות המדוברות כאן הם מצד דמה ולא מצד דבן, אז כן, יש את כל נרן חי שהרי עתיק יצא בקומת כתר, ואחד בקומת חוכמה, ואבא בקומת בינה, וזירת בקומת רוח, ולוג בקומת נפש. אז יכול להיות כל הנרן חי. עם כל זה יוצר פה הגבלה, מתחשב בערך פרצופי אק, הרי כל אלו נרן חי נבחנים רק לנשמה רוח נפש, והם החסרי כתר, חוכמה שהם יחידה חיים. בחלק וב, בעוד כף וב, מסביר לנו על עולם הניקודים. שעולם הניקודים יצא כך, שיצא קודם ראש א' יסוד, שראש א' יסוד נקרא גלגלת בעיניים. גלגלת בעיניים של הראש. אם כל הראש שהיה צריך לצאת הוא בחינת גלגלת עיניים אוזן חותם פה, שמהווים עשר ספירות שלמות, יצא בהתחלה גלגלת בעיניים ראש א' יסוד, שהוא יצא מחוץ למסגרת הניקודים, והוא יוצא במקום שלמעלה מתבור דאק, והוא בעצם שייך לצמצום א', הוא יצא בצמצום ב', אבל כוח הדין של צמצום ב' לא פועל עליו, ומי שנשאר במדרגה זה רק אחר. זאת אומרת שהראש לניקודים, ראש א' וראש ב', כתר ואבא ואמא, הם בחינת הראשים לניקודים ולא יסוד. יוצא שהראש בנוי רק מאחר ולא מגלגלת ועיניים. מזה יש השלכה שבגוף יהיו רק 7 כלים ולא 10 כלים. אבל בינתיים הראש הוא בנוי רק מאוזן חותם פה, שהם בינה זירן פין ומלכות, מצד האורות, וכתר חוכמה בינה מצד הכלים. כך אומר לנו בחלק ו' באות כף ו', ובאות מם ו' בחלק ת', בזה תולה עוד עניין שנקרא בכל בשליש אפר הארץ שנלמד אותו אז. אבל זה הרעיון, זה הרעיון שיש רק ג' כלים בעולם הצילות. אפשר ללמוד את זה גם לפי חלק ת' ז' שבחינת לבוש והיכל, או כמו שלמד בחלק ג' גם, יצאו לגמרי מהמדרגה. מה שנשאר במדרגה זה רק שורש נשמה וגוף, והלבוש והיכל יצא מחוץ למדרגה. אז בצמצום בית, אם כך, יש לנו רק ג' כלים. לכן אומר שכל אלו הנרן חי, למרות שאתה אומר שיש חיה ויחידה, אז איך אתה אומר שזה יצא מחוץ למדרגה? חיה ונשמה זה במסגרת נשמה. חיה ויחידה במסגרת נשמה. אין יותר מנשמה. שאתה כבר רב מבחינת נשמה בלבד. ואבא במסות מבחינת רוח. וזון ויעקב ולאה הם נפש. אז אם כך יש לנו ג' בחינות. אפילו שאנחנו מסתכלים על כל עולם הצילות, אז אנחנו אומרים שאנחנו מחלקים אותו, את עולם הצילות, באופן הזה, שקטר, עתיק ורחנפין, זה בינה. אבא וריסות, זה זירנפין. וזון, זה מלכות. יוצא שיש לנו שלוש בחינות. זה מצד האורות. מצד הכלים, יכולנו לקרוא להם גם קצת כלים, אפשר לקרוא להם כתר, חוכמה ובינה. אז כשאנחנו נפגוש שיש בעולם הצילות רק כתר, חוכמה, בינה, נדע שמדברים מצד הכלים. כשיאמרו לנו שיש בעולם הצילות רק בינה, זירן, פין ומלכות, נדע שמדובר מצד האורות. האורות המלובשים בכלים. לכן אומר שזו מסקנתו, הרי שאפילו מבחינת חיה לא יש כאן די פרצופי הצילות. לכאורה, עולם הצילות הוא עולם החוכמה. הוא אומר, נכון, אבל כל החוכמה שיש פה היא רק חוכמה מצד נשמה. חוכמה מצד נשמה, מצד בינה, קוראים לה בית נתיבות החוכמה. והעניין, כבר נדבר לליל בחלק ז', ההפרש הגדול מפרצופי אק שיצאו על המסכים לצמצום א', לבין הפרצופים שיצאו על המסכים לצמצום ב'. כי רק בפרצופי אק יש בהם ה' בחינות,
שרגל שבהם הם חוכמה. חוכמה ממש. מה זה חוכמה ממש? גר, שלמות, שזה לא מבינה, שזה גר של מטרת הבריאה. זה בא על עצם הרצון. משל כן, היו בחינות היוצאות מצמצום ב' והלך, הן, הנה, אפילו גר שבהן, אינן נחשבות, אלא רק לא עוד החסדים וגבורות. אלא שיש בהם הערת חוכמה. רשת דמלכה בחסד וגבורה איתקיו. וטעם הדבר הוא, כי כל המוחין היוצאים על ידי העלאת מן. העלאת מן זה העלאת ביקוש בצמצום בית. והורדת היית תעלי מקומה, שפעולה זו אינה באה אלא באמצעות בינה המחזרת פניה אל החוכמה. כאן נודע. הנה אי אפשר עוד שיהיה בהם אור חוכמה ממש, כי בינה ממקורה אינה ממשיכה, אלא רק הערת חוכמה, ולא גרד החוכמה. דיינו באותו השיעור שבינה דור ישר ממשיך את הערת חוכמה אל זון דור ישר. כי הוא בעצם שואל, הוא אומר, אתה אומר לי שאין חוכמה במדרגה, שיש רק בינה? הרי זון למד מה שמקוראים חוכמה. אי אפשר להוליד בלי חוכמה, חוכמה זה מוכין דהולדה, הזוהר מדבר על מוכין דהולדה, אם כך, למה אתה אומר שאין מוכין דהולדה? הוא אומר, כל ההולדה שיש, זה רק מצד בינה. בינה, יש לה חוכמה, של מאיפה יש לבינה חוכמה? בינה זה חסדים, נכון, אבל בינה, הפכה פניה לאבא כדי לקבל חוכמה, כדי לתת לזון, זאת החוכמה שנקראת הערת חוכמה. לכן כל החוכמה שיש בעולם הצילות, זו רק הערת חוכמה, עובג דה חוכמה. גרד החוכמה אי אפשר לקבל וגם אסור לקבל. כשניסו לקבל גרד החוכמה בעולם הניקודים, נשברו. כשאדם הראשון ניסה לקבל את גרד החוכמה מאכילת עץ הדעת, נשבר. לכן אמר לו, מעץ הדעת לא תאכל. עד מתי? עד מתי רגלין ברגלין. עד שאפשר יהיה לבטל את צמצום בית, אחרי שיתוקנו כל הניסות משבירת הכלים שיעלו לעולם הצילות. ויבולה מוות לנצח, אז אפשר יהיה לבטל את צמצום בית, את הגירעון הזה, את הפרסה בצמצום בית. כבר ידעת שאפילו השורש של אור הגדלות דנקודים לא יצא אלא על ידי העלאת מן דני דק לראש הסג. שעל ידי זה שהפסק דק פניו לדק, וירדה את התם העיניים דראש הסג. כן? אחרי שגמרו לעשות הקטנות בעולם הנקודים, עלו הרשימות של ד' ג' לראש, וביקשו גדלות. אז זה היה אור הפסג. הוריד את היתתה. שבזיווג זה ירד אור חדש בבקרן הפרסה, בפנימיותה, בנקודות הסג, רוצה לומר. והראית אור גדול, די גדלות, דרך הטבור, ודרך היסוד אל הגרד הנקודים. ירד על ידי היסוד שאלה מן. הרי שאפילו הגדלות, לא מעריך בזה, כי למדנו את זה בהסתכלות פנימית לחלק זין, בעריכות, הרי שאפילו הגדלות לגרד הנקודים לא יצא, כי אם על ידי העלאת מן לקומת בינה. דיינו, אלא סג דיין. שזה קומת בינה. ואם כך, אין שם בחינת אור חוכמה ממש, אלא רק הערת חוכמה לבד. כפי השור שסג דיין המשיכה לבחינת זון, שאלו אליה למן. שם נידק, כמבואר בחלק זין. ועל דרך זה כל ההתפרצופי הצילות שלו יצאו, כי אם על ידי זיווג הפסג, כדרך גרד הנקודים, הנה ודאי אין בהם אלא חסדים וגבורות בהערת חוכמה ולא חוכמה ממש. מה אמר לנו בגרד הנקודים? כמו שהסברתי קודם, שראש א' יסוד, גלגלת בעיניים, לקחו את החלק הזה של המדרגה, של הראש, וכל ראש דה נקודים שהוא כתר והבבים, היצור רק על בחינת האחר. כתר באוזן והבבים החותם בן. ולכן כל הראש הוא ראש קטן, הוא לא ראש גדול. למה ראש קטן? כי הראש השלם הוא גלגלת בעיניים והחף. ויצא הראש רק עם החף, בלי גלגלת בעיניים. גלגלת בעיניים נפסלו מלשמש כחלק מהראש. זה שראש לא שלם. אם הראש לא שלם, יודע שגם גוף לא שלם. ואם הראש לא שלם, אז אפשר לקבל את החוכמה שבאה מבחינת ראש. ובזה תבין, זו ההתחלקות ההיפרצופי הצילות לשורש ומוכין ומקבלי המוכין. קוראים להם בדרך כלל שורשי מוכין. איפה שורש? שורש, מוכין ומקבלי המוכין. אלה ג' בחינות שצריך לזכור
שכל פרצוף מתחלק בהם. שורש, מוחין, מקבלי המוחין. מי זה השורש? כתר. מי זה המוחין? אבא ואמא. מי מקבלי המוחין? זון. שלא מצאנו מכן זה בפרצופי אק. והעניין הוא, כי כל דבר כי כל דבר צמצומת שנעשה באק לא בא אלא בשביל זון. שלמטה מתאבור דאק. כי גר דאק שם גלגלת אבסג כבר יצאו על היחנם ואינם צריכים תיקון. כי הסתלקות שנעשה בגוף זה פרצוף גלגלת, למשל כשהיה ביטוש, נתמלה באב. והסתלקות שנעשתה באב נתמלה בסג עד הטבור דק. דיינו בטעמים זה סג שנתבשתו עד הטבור. רק מטבור למטה, ששם התערבה התעתה בתת תחתונות הסג, נמצא שהוא חסר התיקון, ששם חינות זו וכנודה. זאת אומרת שהגר מתוקנים כבר. מה שהם יכולים לעשות זה רק להתרבות כדי לתת לתחתונים, אבל הם מצד עצמם מלאים, שלמים. הראשיקים אל הפרצופים הראשונים יצאו על היחנם לגמרי, ורק זון נשארו חסרי תיקון. זון, הכוונה היא מתאבור ולמטה דאק. באופן שכל התיקונים הבאים מצמצום בית ואילך אינם, אלא רק לצורך זון בלבד. ואין לישון. אם כך, מה זה אם כך? אם כל התיקונים הבאים הם רק לצורך זון, מצמצום בית באילך, אז אם כך, מה היה צריך להיות? היה צריך לצאת רק זון. לא היה צריך לצאת זולת זון. ולמה יצאו הגר? בשביל מה יוצא גר די הצילות? אם אתה צריך רק את זון, תוציא רק זון די הצילות. אז זה בא התשובה. כי זה אי אפשר. כלל. כי כל מדרגה מחויבת להתחיל מכתר שהוא השורש, המשפיע על החוכמה ובינה. החוכמה ובינה הם מאצילי זון. אלא שההבחנה היא, כי עיקר, זאת אומרת, קודם כל דבר דומה, לכולם צריך להיות גר לפני שיש וק. כולם צריך להיות ראש לפני שיש גוף. אי אפשר לא לדרג גוף. וחוכמה ובינה, אז מחויבת להתחיל מכתר שהוא השורש שמשפיע על החוכמה ובינה. וחוכמה ובינה הם מאצילי זון. שמי זה כתר? שורש המוחין. מי זה חוכמה ובינה? המוחין. וזון, שזה הגוף שנולד, הוא מקבל המוחין. אם נשכיל זה יותר, נראה שכל מדרגה צריכה להיבנות ככה. כל מעשה צריך להיבנות ככה. שהמעשה הוא כמו הצד של הזון. שלפני תיקון, הוא נחשב למקבל המוחין. לפני התיקון הוא יכול היה לקבל את המוחין. פה נעשה תיקון מיוחד שיוכל לקבל את המוחין, אבל גם באופן חלקי. אלא שהבחנה היא כי מעיקר המדרגה עם זון, וגר לא באו, אלא רק בשבילם. זאת אומרת שהגר דאצילות, הם מבחינת אמצעי, בשביל הזון דאצילות. אז מי עיקר? איזה פרצופים הם עיקר בעולם הצילות? זון דאצילות. אלא שהבחנה היא כי עיקר המדרגה עם זון, וגר לא באו רק בשבילם. לכן אנו מבחינים את זון שהם מקבלי המוחין. ומהם כל ההנהגה, ולא כלל מהגר. דיינו לא מי, אותם גר דאצילות, שאגב הם נותנים חסדים מחוסים לתחתונים, בקביעות שלהם, אבל זון הם העיקר. ולכן כל הלימוד שלנו על בחינת הזון, בעיקר. ואם מדברים על הריחנפין, עתיק וכו', הבבים הביסות מדברים אתם רק בהשפחה שלהם לגבי הזון. כי לא באו ונצאו לצורך עצמם אגב. ועל כן אין יותר בהערתם אלא לפי מידת הקבלה של זון, שהיא חוכמה וגבורה בהערת חוכמה. חסדים וגבורות בהערת חוכמה. באופן שבאמת הכרח הוא שיהיה גם אור החוכמה בפרצופי הצילות. הרי אמרת לי שיש מבינה ומטה. אז למה הכרח שיהיה אור החוכמה? כן, צדר גם פשוט המדרגה כנעל, חייב גר לפני בק. אז אם צריך גר, צריך חוכמה במדרגה. אלא. איך מסתדרים שתי העניינים שמצד אחד אתה אומר שיש חוכמה, מצד אחד אתה אומר לי שאין לך כלים לזה.
אז איפה זה יתלבשים לא בכלי? אלא שאינם מהירים מבחינת אור חוכמה שבהם. אלא רק מבחינת הארת חוכמה. לא אור חוכמה, רק הארת חוכמה. להיות מן השורש להם, להארת חוכמה. שבטבעה לחסות על אור החוכמה, זה הטבע הרגיל שלה, שאומרת אני לא רוצה חוכמה, אני רוצה חסדים, אז הטבע שלה הוא לחסות על החוכמה, מחפץ חסד, והיא אינה מהירה, רק הערה לבד, בבחינת חלון, ולא עצמות. ולפיר אנחנו מבחינים גם את הגר, להערת חוכמה, תן לפי מידת ההתגלות מהם, ולא מחשיבים את הגר לעצם החוכמה. מדוע? כי כל החוכמה שהם נותנים, הם הוא לבחינת הזאת. ולהם לעצמם, או מעצמם, אין להם את צד החוכמה לתת לתחתונים. שאלה ראשונה, אילו בית הבחנות יש בכתר? ומדוע? נבררת, המובחרת יותר, ולאחר מכן, הפחות מובחרת. שאלה שנייה. אם גר חשובות מאבק, כיצד בגר יהיו חסדים ובבק יהיו חוכמה? שהחוכמה גדולה מחסדים, או גדול מחסדים. שאלה שלישית. אם העליונה היא גדולה מחברתה התחתונה, כיצד העליונה תקבל אור גבוה מהתחתונה? סליחה, שהתחתונה תקבל אור גבוה מהעליונה. שאלה ד', כמה ואיזה כלים מלוכסן אורות מקבלים בעולם הצילות? כמה כלים מלוכסן אורות מלוכסן, גם כלים או אורות, כן, מקבלים באצילות, יש באצילות. טוב, שאלה חמישית. מה התיקונים שמקבל את המלכות זה צמצום בית. עד כאן היום, תודה רבה.